शाना बेशाना गे खायो ना कीरा दीना आयताले जोना यारे दू फैलाई मालका ले आमा नसीहु सोने इम खेलिया वेनिज्मा लिमोन पेराइम ओपाख में कोमा तनीम वेयाना बिमकोम शेखीना उन्हीं वेकीना ताखाद रेनाना शाना बेशाना एगे कायोना कीरा दीना आयता Hello, Hello. man, we've lost you. Yodea veroa kederu benchem yoshevim bechisa echatenucham veoda becheta ulchol medina hayeta שגונה חרפה ובושנה לקחה למענה שנה בשנה אגה כיונה כי עירה דינה לזונה. Al yekod betel
בין מזבח בין הערל בין כהן גדול בעבודת אל לכפר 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 על כל חטאותינו ואילו יהיה לעלת מה לפינו ואילו יהיה לעלת מנורה ושולחן ולחם הפנים קרובים וארון לוויים וכהנים ושיר הזלל ובאו יגונים ונפח לבל ונפח לבל ונפח לבל שיר מחולנו ואילו ילעלת מלפינו ואילו ילעלת שבת כתורת וכל מגרפה ופרה אדומה וגלרופה ונזכה מנחות לא גהין ופעם וסעיר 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 מלבין אשמותינו ואילו ילעלת מלפינו ואילו ילעלת בורא אדנה בורא אדנה יונתך במצותה תוך פח המוקש, תוך פח המוקש, תוך פח המוקש, ענייה ומרודה ובלי בניה, ובלי בניה, ובלי בניה. יושבת גלמודה צועקת אבי צועקת אבי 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 יושבת גלמודה צועקת אבי צועק אל אבי נאה, אגם נדה נאה, אגם נדה מכינה היונה, ולקרח וחורב, ולקרח וחורב, ולקרח וחורב, יומה לילה חונה, אם יתחרדת, אם יתחרדת, אם יתחרדת, מחרב היונה, משינה לבי, משינה לבי, אבי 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 יושב בגלמודה צועק אל אבי צועק אל אבי יעל
יעל, עזבת אותה ביד טורף, אכל הצוואר, אכל הצוואר, אכל הצוואר, ומלאך העורף, עברו השנים, עברו השנים, עברו השנים, גם קיץ, גם חורף, עשו כאבי, עשו כאבי. אבי, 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 יושבת גלמודה, צועקת אבי, צועקת אבי, מי תן אליה, מי תן אליה, עבר כנשארים לעוף בגבעות, לעוף בגבעות, לעוף בגבעות, ודלג בהרים לבוא עם תודה, לבוא עם תודה, לבוא עם דודה אל תוך החדרים. אז אשכח עוצבי, אז אשכח עוצבי, אבי, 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 יושבת גלמודה, צועקת אבי, צועקת אבי, יועצים עליה, יועצים עליה, עצות היא אנושה, זרים אכזרים, זרים אכזרים, זרים אכזרים, כי אין להם בושה, גדול מחובי, גדול מחובי, אבי, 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 יושבת גלמודה, צועקת אבי, צועקת אבי. על נהרות בבל שם ישבנו, גם בכינו בסוכרנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שנונו שובנו דברי שיר, ותולה לנו שמחה שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים, האומרים ערו ערו עד היסוד בה, בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו, אשרי שיוחז וניפץ את עולליך אל הסלה. Now we make a jump to page 119. And these begin the kinot before the reading of Echa 1:19. Lemi yevekevecha fake uvivechi amarer vahamon meayashan halamigdash oker uvim asher orevim ve
kibod sham yekhanen ve'al dochan asher uchan le'levi le'natzeach b'shir la'el ve'anen ehi mashmim aleurim ve'etumim asher ekohanai mishmar yechonen ve'al hereg chachamim bet Elohim uva kosem kesamim gam me'onen ve'echa chashecha or ha'alacha ve'hatalmud kemo galmud miyegonen ve'sod Torah hayesh motzi le'ora ומיהוזת עלי הדור יגונן חללים נפלום עוללים ויונקים ואין מקים ואין חומל וחונן לזאת כל יום וכל היל הילל ברוב חבל כמו אבל ועונן ומר אספון ויח אקרא לכיפוד ומידם היפר ציון החונן ואחדה למי שמו הכל מרנן ואיך הישב הבדר הכל We're now on page 120, and we're going to begin the there is a kina before we begin each of the first four perakim. And then we go into Megillat Echa, written by Jeremiah, where he goes into the destruction of the first Beit HaMikdash. I'm using a different text from, so bear with me one second, please. Lele bon avishudad bokilach aron vezam lele bok adorchim edad alai ramuram she'omen yegodad bekorifam befam echa yashev abadad Aira batiam Echa yasheva vadar Aira batiam Aita kelmana Rabati vagoyim sarati Bamedinot Aita lamas Bachotib kebalaila Vedimata lelechia En la menachem Mikolo avea Kolere Habagduva Hayaula leoyevim galeta Yehuda meoni omerov avoda iyasheva vagoyim lomatze amanoach kol rodefei isigu aben ametzarim darche tzion avelon mibeli baem oed kol sheare ashomimin kohane anenachim betulote anugod vehimarla ויוצרי אלי ראש אויבי השנו, כי אדוני הוגה על רוב פשעיה, עול עליה לחושבי לפני צער, ויצא מבת ציון כל הדרה, ויוצריה כי הילים לא מצאו מראה, וילכו בלא כוח לפני רודף.
Zachera Yerushalayim Yemeonia Umrudea Kola Mahamudea Asher Hayum Yemekedem Binfol Amha Beyatsar Ben Ozerla Rauat Sarim Sahakual Mishpatea Chetechatea Yerushalayim Alken Lenida Hayata kol mechabedea izilu akira uervata, gam hinen chavata shovachor, tumata beshulea lo zachera acharita, bateret pelaim en menachem la, re adonai etonyi, ki higdal oyev, yado parasar al kol machamadea, kirata goyim bao mikdasha, asher tzivita lo yavo vakalalach, כל אמנן אחים מבקשים לחם, נתנו מחמדיהם באוכל להשיב נפש, ראה אדוני ואביתה כי הייתי זוללה. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו וראו אם יש מכאוב כמכאובי, אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני ביום חרון אפו. ממרום משלח אש בעצמותי וירדנה, פרס רשן לרגלי ישיבני אחור, נתנה אני שוממה כל היום דבר, נזכר עוד פשעי בידו, נסתרגו עלו על צברי הכשיל כוחי, נתנה אני אדוני בידינו וחלקו, אדוני בידינו וחלקו, סילה כל אבירי, אדוני בקרבי, קרא עלי מועד לשבור בחורי, גת דרך אדוני לבתולת בר יהודה. על אלה אני בוכיה, איני יורדו מים, כי רחק ממני מרחם ומשיב נפשי, היו בניי שוממים, כי גבר אויב, פרסה הציון בידיה, אין מנחם לה, ציווה אדוני ליעקב סביב אוצריו, הייתה ירושלים לנידה ביניהם. צדיקו אדוני כפיהו מריתי, שמעו נא כל העמים אורו מכאובי, בתולותי ובחורי הלכו ושבי. קראתי להם אהבי הם מרימוני כהני וזקני. בעיר גבהו כי ביקשו אוכל למו, וישיבו את נפשם. ראה אדוני כי צלי מאי חומר מרו. נפח ליבי בקרבי כי מרו מריתי מחוץ שקל החרב בבית כמוות. שמיעו כי נאנחה אני אין מנחם לי, כל אויב האיש שמיעו ראתי ששו, כי אתה עשית, הבאת היום קראתי, ויהיו חמוני. תבוא חורתם לפניך ועוללמו, כאשר עוללת לי על כל פשעי. כי רבות אנחותי וליבי דבי. ליל הוציך לזפו, לחרץ ולחיליון, צר שגה לתרפום. בלג ובביזיון, יחשכו כוכבי נשפו, בעומדו עלי חיזיון, איך היה ואפו, אדוני את בת ציון. איך היה ואפו. אדוני את בת ציון, השליך בשמיים ארץ, תפארת ישראל, ולא זכר אדום רגליו ביום אפו. בילה אדוני ולא חמל את כל נאות יעקב, הרס בעברתו מצרי בת יהודה, הגיע לארץ, חילל ממלכה ושריה, גדה בחורי האף, כל קרן ישראל, השיב אחור ימינו מפני אויב, ויבער ביעקב כאש להבה, אכלה סביב, דרך קשתו כאויב, ניצב ימינו כצר, ויהרוג כל מחמדי עין, ואוהל בת ציון, שפך כאש חמתו. היה אדוני כאויב, בילה ישראל, בילה כל ארמנותיה, שיחי מבצריו, ויערב בבת ציון, תענייה וענייה. ויחמוס כגן סוכו, שיחת מועדו, שיקח אדוני בציון מועד לשבת, וינעץ בזעם אפו מלך וכהן. זנח אדוני מזבחו, נער מקדשו,
יסגיר ביד אויב חומות אלמנותיה, כל נתנו בבית אדוני כיום מועד. חשב אדוני להשחית חומת בת ציון, נטע קו, לא השיב ידו מבעליה, ויעבר חיל וחומה יחדיו ומלאו. תביאו בארץ שעריה, איבד ושיבר בריחיה, מלכה ושריה וגויים אין תורה, כל נביאיה לא מצאו חזון מאדוני. ישבו לארץ, ידמו זקני בת ציון, העלו עפר על ראשם, אגרו שקים. תורידו לארץ ראשן, בתולות ירושלים, כלו בדמעות עיניי, כל ממרו מאי, נשפך בארץ כבדי, על שבר בת עמי, בעטף עולל ויונק, ברחובות קריה. לאמותם יאמרו, איה דגן ויין, ויתעטפם כחלל ברחובות עיר, וישתפח נפשם, אל חיק אמותם. מה עידך, מה אדמה לך, הבת ירושלים, מה שווה לך, מה נחמך, בתולת בת ציון, כי גדול קיים שברך, מי ירפא לך. נביאייך חזו לך, שב ותפל, ולא גילו על עוונך להשיב שבותך. ויחזו לך מסות שב ומדוכים, ספקו עלייך כפיים כל עוברי דרך. שרקו ויניעו ראשם על בת ירושלים, אז זאת העיר שיאמרו כלילת יופי, משוש לכל הארץ. פצו עלייך פיהם כל אויבייך, שרקו ויחרקו שן, אמרו בלענו, אך זה היום שכיוונו, מצאנו, ראינו. עשה אדוני אשר זמם, ביצע אמרתו אשר ציווה ממקדם, הרס ולא חמל, וישמח עלייך אויב הרים קרן צרייך. צעק ליבם אל אדוני, חומת בת ציון, הורידי חנך על דמעה יומם ולילה, אל תתני פוגת לך, אל תדום בת עינך. קומי רוני ולילה ראש השמורות, שפחי חמיים ליבך, נוכח פני אדוני, שאי אליו כפייך, על נפש עולליך, העטופים ברעב, בראש כל חוצות. ראי אדוני והביטה, למי עוללת כה, אם תאכל ננשים פרים עוללי טיפוחים, אם יהרג במקדש אדוני, כהן ונביא, שכבו לארץ חוצות, נער וזקן, בתולותי ובחורי נפלו בחרב, הרגת ביום הפך, טבחת, לא חמלת. תקרא כיום מועד מגורי מסביב, ולא היה ביום אף אדוני פליט ושריד, אשר טיפחתי וריביתי אויבי חילם. ללבו עלי שואה יאהב עד יום המחורתו, ללבו כאן אשר דע, עורב ממאורתו, קשח עלה לגב, עדי ביצה אמרתו, אני הגברה, עוני בשבר עברתו. אני הגבר, עוני בשבר עברתו, אותי נהד ויולה חושך ולאור, אף פי ישוב יהפוך ידו כל היום. פילה בשרי ואורי שיבר עצמותי, פנה עליי ויקף ראש ותלאה, במחשקים הושיב אני כמתי עולם. גדל בעדי ולא אצא הפיד נחושתי, גם כי אזעק ואשביה שתם תפילתי, גדל דרכי בגזית נתיבות האיבה. דוברב הוא לי ארי במסתרים, דרכי סורר ויפשכני, שמני שומם, דרך קשתו ויציבני כמטרה לחץ. הביא בחיליותי בני אשפתו, הייתי שחוק לכל עמי, נגינתם כל היום, הספיעני במרורים, הרבני לענה.
ויגרס בחצץ שיני, פישני באפר, ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה, ואומר רבה נצחי, ותאכלתי מאדוני. זכרוני ומרודי לענה בראש, זכור תזכור ותשוח עלי נפשי, זאת אשיב אל ליבי על כן אוכיל. חסדי אדוני כי לא תנו, כי לא חל רחמיו. חדשים לבקרים רבה אמונתך, חלקי אדוני אמר הנפשי על כן אוכיל לו. טוב אדוני לקובב לנפש ידרשנו, טוב ויחיל ודומר לתשועה לאדוני, טוב לגבר כי שאול בינור בינוריו, ישב בדל וידום כי נטל עליו, ייתן באפר פי ואולי יש תקווה, ייתן למכה ולך לכי, יסבע בחרפה. כי לא יזנח לעולם אדוני, כי אם הוגה וריחם כרוך הסדם, כי לא ינער מליבו ויגה בן איש. לדכא תחת רגליו כל אסירי הארץ, לעתוד משפל גבר נגד פני עליון, לעוות אדם בריבו אדוני לא רע. מזה אמר ותהי אדוני לא ציווה, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, מה יתונן אדם חי גבר על חטב. נחפש הדר אחינו ונחקורה ונשוב על אדוני, נישא לבבינו אל כפיים אל אל בשמיים, אנחנו פשענו מרינו אתה לא סלחת. צעקות באף תרדפנו, הרגת לא חמלת, צעקות בענן הלך מעבור תפילה, תחי ומעוז תשימנו בקרב העמים. פסו עלינו פיהם כל אויבינו, פחד ופחד היה לנו השל והשבר, פלגמיים תרעני על שבר בדמי, איני נגרה ולא תדמה מעין הפוגות, עד ישקיף וירא אדוני משמיים, איני עולה לה לנפשי מכל בנות עירי. צוד צדוני כציפור אויבי חינם, צמתו בבור חיי וידו אבן בי, צפו מים על ראשי אמרתי נגזרתי. קראתי שמך אדוני מבור תחתיות, כל שמעת אל תלם אוזניך לרחבתי לשבתי. קראת ביום אקראך אמרת אל תירא. רבת אדוני ריבי נפשי גאלת חיי, ראית אדוני אבטתי שופטה משפטי, ראית כל נקמתם כל מחשבותם לי. שמעת חרפתם אדוני כל מחשבותם עלי, צוותי חמי והגיונם עלי כל היום, שבטם וקימתם הביטה אדוני מנגינתם. תשיב להם גמול אדוני כמעשה ידיהם, תיתן להם מגינת לב תלתך להם, תרדוף באף ותשמידם מתחת שמי אדוני. לילה בו השחית רב, ויחמוס כגן רטוב, ועל מחמדה ירב, עדתי לשוקי לכתוב, איך בה חיים אב, ועד סבר לו איך טוב, איך היו עם זהב, ישנה הכתם הטוב. היועם זהב, ישנה הקטם הטוב, תשתפך נאב וקודש בראש כל חוצון. בני ציון היקרים, הפסולאים בפס, אחד נחשבו בני חרש, מעשה ידי יוצר. גם הצנים מחלצו שעד עניקו גוריהם, בן עמי לאחסר, חיינים במדבר. דבק לשון יונק אל חיקו בצמא, עוללים שאלו לחם, פורסם מי אין להם. האוכל נדמה עדנים, נשמו בחוצות, האמונים על הצולח, חיבקו אשפתות. ויגל אבון בר עמי מחדה צדום, הפוכה כמו רגע, ולא חלו בה ידיים.
זקו נזרעה משמן צחום מחלב, עד מועד זה מפנים ספיר גזרתם, אשך משחור את האורם, לא ניכרו בחוצות, תפל ארום על עצמם, יבש היה העץ, טובים היו חללי חרב וחללי רעב, שהם יזובו מדוכרים מתנובות שדר שדי, ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהן, היו לברוד למו בשבר בדמי, לאדוני אל חמתו שפוך אחרון אפו, ויצד אש בציון ותוך על יסודותיה, לא האמינו מה פרץ פה יושב עצבל, כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. מחצות נביאיה, עוונות כהניה, השופכים בקרבה דם צדיקים. נאו עברים בחוצות, נגועלו בדם, ולא יאכלו, יגיעו בבושם. סורו צמא קראו למו, סורו סורו עתיגהו, כי נצאו גם נאו, אמרו בגויים לא יוסיפו לגור. בני אדוני חותם לא יסיף לבידם, בני כהנים לא נשאו, זקנים לא חננו. עודנו תכלנה עינינו, אל עזרתנו אבל, בציפיותינו ציפינו, אל גוי לא יושיע. צדו צעדנו מלכת ברחובותינו, קרא קיצנו, מלאו ימינו, קיבה קיצנו. עלים היו רודפנו מנשרי שמיים, אל הערים דלקונו, במדבר ערבו לנו. רוח אפנו משיח אדוני, נוקד בשחיצותם, בשחיצותם, אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים. תשישי ושמחי בת אדום יושבת בארץ עוז, גם עלייך תעבור כוס, תשקרי ותצערי. גם עוונך בציון לא יסיף בהגלותך, פקד עוונך בת אדום גילה על חצותייך. זכור אדוני והיה לנו, יביט וראה את חרפתנו, נחלתנו נפחה לזרים, בתינו לנוכרים, יתומים היינו בעיניו, אמותינו קל המנות, ממנו בחסר שתינו, אצלנו במחי יבוא. על סברנו נדפנו, יגענו ולא הונח לנו, מצרים נתנו יד אשור לסבוע לכם, אבותינו חטאו בעינם, ואנחנו אבותינו, אבותיהם סברנו, עבדים אשר הובנו פורק אין מידם, בנפשנו נביא לחמנו, בני חרב המדבר, עורנו קטנו נחמרו מפני זנפות רעב, נשים בציון אינו, בתולות בערי יהודה, שרים בידם נתלו, בני זקנים לא נדרו, בחורים תכון נשאו, ונרים בעץ קשרו, זקנים משעה שבתו, בחורים מנגינתם, שבת מסוס ליבנו, נפח לעבר מחולנו, נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו, על זה הידה וליבנו, על אלה חשכו עינינו, הציון ששמם פועלים ילכו בו, אתה אדוני לעולם תשב, יזכה לדור ודור, למה לנצח תשכחנו, תזין אל אורך ימים, אשיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם, כי מאוס מאסתנו קיצבת עלינו עד מאוד, אשיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. מדי שנה קינה בליל זה מזומנה, כי קריה נאמנה, בוא יתקה אלמנה, בוא אבקה ואהימה ובוא פרי הרימה,
Nehine arima, miyami, miyami ma, belel zekol mi, mikolelor kina, bechol makelor, ubo shatukos tarhelor, darche tziona velor, lel tzor pakar kitzpo, beshalach biyesh, rishpo, behushat sibri lispo, yechshechu koch benishpo, ani hageber umal, lirot yagon ve'amal, belel zer ishi gamal, bilad honai velo chamal, lel borer anofel, lemigdav bochan ba'ofel, ve'shuai yashevu ba'shefel, yikacheu ofel. Zechor Adonai liyuda v'Efrayim asher shopach damam kamayim sevivon, sevivon Yerushalayim Zechor Adonai limshiach hanikra asher asum Et gufo kakevara velo notar chetz asher bo lo yara lachen alav evko benefesh mara leshever ze rafu chol yadayim sevivon sevivon Yerushalayim Zechor Adonai lishmonim elef atzilim asher barechu vehalechu layishmelim ve'eteraum takeu shamoanim im machal unafuchim anevalim ובעצמה השכימם השכומם מבלימיים סביבון, סביבון ירושלים זכור אדוני לאבות ופרחים אשר הרג רשע שר טבחים בדם כהן המקריב הזבחים וגם סדם כציפורים אל הפחים לשבר זה תצלנה אוזניים סביבון, סביבון ירושלים זכור אדוני לאלמנה הצנועה אשר הרגו אל בניה שבעת בני אבלה מלכות יוון הרשעה והיא עצמה נפלה וגם שקעה ועל אלה יהמו כל המאיים סביבון, סביבון ירושלים זכור אדוני לעשרה האישישים אשר נפלו בידי אדונים קשים לחרב וללהבת אישים ויפשיתום כלים ותיישים על קדושת שם שוכן שמיים סביבון, סביבון ירושלים. עליכם אדע קדוש אשאל מכם שאלות, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מדוע בלב פסח אוכלים מצות ומרורים, עתה הלילה הזה, סבנו בוז ומרורים, על הרג הקשרים, ועל זרע ישרים, על כן במחי תמרורים, אשא קולי כחולות,
manishtana halayla azem kol alelot madu abela pesach shulchan aruch besimcha ata bavonotenu belel ze kol anacha aha kilo matzanu lecha fraglenu menucha oi kivat zara al ken eshkach mecholot manishtana halayla Azemi kol alelot, madu abelel pesach, shotim kosot bibracha, ata anachnu belel ze, nikra megilat echa, echa begalut yashavti, uvati eretz mevucha, lachen ani al kacha, aor el kol yelalot, manishtana halayla, azemi kol alelot, madu abelel pesach, Korin tamid hagada, ata nomar belel zebechi, tamrur ukvada, oya ki garti meshech, uba'et pekuda, oy al kirya chamuda, ve'al bate tefilot, manishtana halayla, azemi kol alelot, madu abelel pesach, Nigmor tamid ha-halel, ata anachnu belel ze, nehi mispeh devilel, ki ba'avonotenu, ata lo nuchal hitpalel, ki bet migdash mitchalel, vegam charvu hechalot, manishtana ha-layla, azem ikol alelot, madu abelel pesach, Omrim shefoch bezimra, ata belel ze shatinu, la'an rosh umara, oy ki simcha nedara, darche tzion avelot, manishtana alayla, azem ikol alelot. Ad anna bichya betzion misper birushalayim, tashuv terachem tzion tivnechomot yerushalayim, Ura nai mincha rama velizuma kera nuchama ve'yamer ledalar va'aguma aniya soara nuchama. Ura na chasov zeroecha ve'galena ket yishecha ve'yamer lesene elama aniya soara nuchama. Ura nai mincha elyon uvnei brachamim el tzion ve'yamer leamdal ve'evyon ki nichama adonai tzion aniya soara nuchama. Ura nai mincha ha'el ופדה ברחמים ישראל ויאמר לדל השואל ולציון גואל ואתה קדוש יושב תהילון ישב וקרא זה על זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו ואין לי רוח ואשמע אחרי קורש גדול ברוך כבוד אדוני ממקומו ימלוך לעולם ועד אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל אבותינו שמר זו לעולם לעץ המחשבו לבב עמך ויחן לבב עמלך והורם יכפר עוון ולא ישחין והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו כי אתה אדוני טוב וסלח ורב חסד לכל קוראיך צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת תתן לי מיליקו בחסד לאברהם שנשבעת על אבותינו בימי קדם ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו אל ישותנו סלע אדוני צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע אדוני צבאות אשר אדוני אכבח אדוני יושיע המלך יענינו ביום קוראנו ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התורים ונתן לנו תורה אדמר וחיינו מן התפתוחנו, הרחמן הוא יבטח ליבנו ותורתו, ויעשה מדבנו אהבתו ויראתו לעשות רצונו ולבודו בלבב שלם. למען לא ניגע להריק ולא נעלה לבהלה, ירצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שנשמור חוקיך ומצוותיך בעולם הזה, ונזכה ונחיה ונשתובה ברכה לחיי העולם הבא, למען יזמרך הכבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודך, אדוני חפש למען צדקו יגדיר תורה וידיר ויבטחך ידיעי שמך, כי לא עזבת דורשך אדוני, אדוני אדוננו מעדיף שמרה בכל הארץ, חזקו ויאמץ לבבכם, כל המייחלים לאדוני ונאמר, בירכו באדוני עד יד כי ביה אדוני צור עולמי. אחינו בית ישראל שמעו, היום 1952 שנים שנחרב בית קודשנו בצבאתנו, נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו. 1952 years.
Hetzvi tzvi Yerushalayim va'alama asher halach bagola. Utifer tzion ir ha'olala. Betifartish sam oyev l'shama hoshivani bedi bidei nevayot v'shama azot efke tamid bekol yelala. Utifer tzion ir ha'olala. Sifti Torah ki chulala tifartech nafal nizrech miyom shecharab betech usi kina al aholiva va'ahola. ולתפארת ציון אי ההוללה. My friends, this is a Tisha B'Av like no other. I was remarking to Al Maimon that after spending the last 5 years in the Kotel in Yerushalayim for Tisha B'Av, this year I was looking forward is the wrong word, but I was encouraged to be here for Tisha B'Av, to be with the community and share together Tisha B'Av in our unique way. And this year with coronavirus, with COVID, we find ourselves all together, but on Zoom. We find ourselves separated and one of the hardest things for me during this period has been those who can come and those who can't come. Those who come to pray, those who would like to pray but are praying on their own. And so when it came to making a decision on Tisha B'Av, I met with the religious committee, Rabbi Varin, and our Gabay, Larry Almo, Moezos, and David. And we had a shorter group, a smaller group. And I presented this model where we would have just the actual tefillah, which required a minyan, only that part would be in the synagogue. But when it came to all the kinot, all the echa, parts which don't require a minyan. I said, all of that, we need to be alone. Yes, we can see each other on the screen, but I cannot tell you how powerful and how lonely it is. You both feel nechama from seeing everyone's faces and feel a weighted load of being totally alone, totally apart from each other. And I think that's the point of Tisha B'Av. Now, there is no community singing. We only hear Rabbi Varin, or we only hear whoever is being the chazan for that kina. For a point that it should feel different. For many of us, Tisha B'Av can be a highlight, can be remembering the tunes rather than recalling the losses, rather than reminding ourselves that every Tisha B'Av that passes and comes again another, we're as guilty as the generation that saw it destroyed. We have much soul searching to do right now. Soul searching where we look at ourselves and ask, why is the Beit HaMikdash not built in our days? Or more pointedly, what are we doing to make this place a better world? How are we bringing Ahavat Olam, love to the world? How are we bringing Ahavat Chinam, unconditional love, baseless love? Instead, we live in a world of sinat chinam. I'm reminded of Professor Levy, and I have two of his books on my desk right now, just looking at me. One on baseless hatred, and the other on the bitter divide that we are facing as a nation, but probably could be written for the entire world.
that we do not get on. We say about the second Beit HaMikdash that there was a world where everyone was doing mitzvot and ma'asim tovim. And yet why was it destroyed? Because of sinat chinam, because of baseless hatred. So what was going on? They were loving and hating the same people? No. They loved those that they loved, and they hated those that they hated. They weren't the same groups. And how much for our generation today? When we look at ourselves, and we have those people that we love, unconditionally, we give them a pass even when they don't deserve it. But those that we hate, even when they have that which we should be acknowledging, that for their goodness, we don't see their good deeds. We only see negativities. My friends, this Tisha B'Av, ani b'dikaon, I am depressed. I worry for the sake of our community. I worry for the sake of mankind. I worry for Eretz Yisrael. I worry for the future of American Jewry. I worry for everyone, humanity. This Tisha B'Av, and I say this to myself as I'm helping with the Chazanut, don't get fixated with the Nigunim and the Kinot for the music of it alone. Feel the loss of the Beit HaMikdash. Feel the loss of unity of our people. Feel the loss of a broken world. And realize that we have much work to do. And I've been learning Dafi Yomi now for, I'm in my third cycle. Throughout Masechet Shabbat, and a little bit of Brachot as well, there have been pieces of Agadah which have said, why did this happen? Why did that happen? And the Gemara offers reasons. And it seems strange why the Gemara offers reasons for why terrible things happen. Should just be the answer is we don't understand HaKadosh Baruch Hu. He is the ultimate goodness, and he decides how he runs the world. But it's on days like today, on the night of Tisha B'Av, where we look inward and we ask ourselves, how are we responsible? How are we working to better ourselves as individuals, better ourselves as our families, bettering our community, bettering our neshamot, our Talmud Torah? How many of us can say, there's no community, so I'm not coming to synagogue? Why should I go to Karl? I don't really miss the tefillah, I miss my friends. School children all over. What, they didn't like school once it went to online learning because it was all about learning. There was no social. The same is true of synagogue some ways. What's the synagogue without the kiddush or the seudah? And I go back to it. And what is the synagogue without the zekenim, the elders, and without the yeladim, without the children? We're lost. And we're months, if not longer, away from a vaccine. But more than that, we're lost not because of only of the sickness and the virus, but we're lost because we're not working on each other. We're not trying to grow. We're not trying to take enough opportunities now where there are times where we can focus on each other and focus on ourselves for more Talmud Torah, for more Tefillah Lishma, more learning
more deep, penetrating thoughts in our prayers. When we take a moment, we just sang beautifully those kinot and echa, but we could spend hours, I mean it, hours, unpacking echa, unpacking those kinot, trying to think exactly what we've lost by not having a Bet HaMikdash, trying to think about all the persecutions, all the expulsions, all the tragedies that have befallen our people over 2,000 years, over 2,500 years. We want to go back to Churban Bayit Rishon. And remember that goes all the way back 3,000 years, 3,300 years to Chet HaMeraglim, the sin of the spies. And we remember that we cried for no reason. Tonight, we cry for a reason. We cry for all that we do not have. And my friends, as I conclude tonight, I want to remind us all that when things do come back, to realize that we have a challenge to improve ourselves and to better ourselves, and that we should be doing that now. This Tisha B'Av, we're not just mourning Beit Churban of Beit HaMikdash Rishon and Bayit Sheni and Chet HaMeraglim and the destroying of Betar and all the other tragedies, but we should be mourning that we cannot all pray together in synagogue. We cannot all learn together. Mezrat Hashem, if we mourn it, if we cry for it, if we try to fix our ways, Bezrat Hashem, we should be zoche not only to returning to our synagogues, but returning to Eretz Yisrael and to the building of the Beit HaMikdash, b'mehera b'yamenu. Now, how do I know that? Because we say, just as the Beit HaMikdash was destroyed on this day, the Mashiach was born on this day. We know that Hashem gave us the antidote the day He gave us the poison. We know the day that the temple was destroyed, we knew how to rebuild it. We know how to rebuild. We've just got to do it. Mezrat Hashem, when we finish this Tisha B'Av, we should build together, build our community, build our family, build ourselves, build up our people, and we should be zoche to see the rebuilding of the Beit HaMikdash b'mehera b'yamenu. Amen. Alech aliyev keyomam valayla, ole tiferet ziyonir haholala, ole tiferet ziyonir haholala, Bechi tamid al korban pamayim, Eretz sevit sevir uvishalayim, Ve'alama asher alach bagola, Ule tiferet zionir haolala, Bede tifarti samoye v'shama, Hoshivani bidein v'yod v'shama, Ala zotev ketamid bekol yelala, Ule tiferet zionir haolala, Sifdi Torah kichulela tifaretech, Nafal nizrech miyom shecharabetech, Us ikina al ahuliva v'ahola, Ule tiferet zionir haolala, Ule tiferet zionir haolala. Zaku Baruch, Rabbi Varin, we're going to have a Shachrit tomorrow at 8 o'clock, where we'll be doing the Ikare part of the Tefillah, which are required for a Minyan, and then we'll have the Kinot, Echa, Ele Eskera, the reading of the Haftarah in Ladino, and the Limud that we do for Masechet Gittin. All of that will take place only on Zoom.
And also at 11:30, we have a program together with Ezra Besarot and the Kila in Vancouver about with a very interesting presentation. So please join us all morning. Nahamu is at 1:15. Mincha with Talet and Tefillin is 8:05. Followed by Arvit, and the fast ends at 9:15. Somkal v'moil.